מחלקת השיקום שבהדסה הר הצופים היא בית וגשר לחיים עצמאיים. במחלקה רופאים מומחים, צוות רב תחומי ומגוון רחב של אמצעים וטכנולוגיות מתקדמות. אחד היישומים החדשניים במחלקה היא מעבדת הליכה מתקדמת, המהווה פריצת דרך באבחון של ליקויי תנועה והליכה ובמעקב אחר התקדמות הטיפול. המעבדה מספקת מידע משלים שלא ניתן לקבל בבדיקה רגילה ונסתר מעין המטפל. מרקרים ואלקטרודות שמוצמדים לנבדקים משדרים מידע לתוכנה שמאבדת את הנתונים ובונה מודל תלת-ממדי ודינמי. תוכנית הבדיקה מותאמת אישית לכל מטופל. שיא הטכנולוגיה שמאפשרת לנו לבודד את הפעילות של כל מפרק ושריר בגוף בזמן של תנועה כלשהי. המידע שאנחנו מקבלים הוא מדויק, הוא כמותי, הוא אובייקטיבי. המעבדה הוקמה במטרה לשפר את איכות הטיפול במחלקת שיקום. היום אנחנו משתמשים במעבדה לאבחון יומיומי של ליקוי ההליכה של החולים. היום ההמלצות שלנו יותר מדויקות ויותר יעילות. גילה סיבוני לקתה באירוע מוחי בשנות ה-20 לחייה, ויכולת התנועה שלה נפגעה קשות. לאחר כמה חודשי אשפוז, החלה בתהליך שיקום ארוך. מעבדת ההליכה מאפשרת לצוות השיקומי לעקוב אחר ההתקדמות של גילה בתהליך השיקום, ולבחון כיצד ניתן לשפר את יכולת התנועה שלה. אני מתעוררת למצב שאני מבינה שאני כבר לא אותו דבר, אני כבר לא אותה מדריכה הצלצה שרקדה בפזיזה. אני פתאום תלויה בהמון אנשים. בשיקום פה בארץ ולמדו אותי לאכול, לדבר, בריפוי בדיבור, בריפוי בעיסוק. והיום המעבדת הליכה נותנת לי פתח לאולי לעוד אפשרויות. אני פשוט מרגישה כמה חיכיתי למעבדת הליכה, ובעזרת השם להגיע למצב שאני אלך באופן עצמאי. כשאנחנו מגיעים לפה אנחנו מקבלים את התחושה שיש את המצלמות ויש ניתוח מאוד מדויק של ההליכה שלה, ואיך אפשר בעזרת ניתוחים או בעזרת טיפולים כלשהם לשפר לה עוד יותר את האיכות חיים, את ההליכה שלה. ממצאי האבחון במעבדה מאפשרים לצוות לגבש תוכנית טיפול אופטימלית שמותאמת אישית למטופל. לאחר הבדיקה, המטופל מקבל את תוצאות האבחון בליווי הסבר מהצוות והמלצות לתוכנית טיפול. לגילה הותאמה תוכנית שכוללת התערבות כירורגית שתשפר את יכולת התנועה שלה. זה אומר טיפול יותר נכון, יותר מדויק, יותר צפוי. כלומר, אנחנו יכולים יותר, בוודאות יותר גדולה, לתכנן את ההתערבות, וזה יתרון עצום. מעבדת ההליכה שבהדסה הר הצופים מציעה אבחון מדויק ומקיף לכל טווח הגילאים. המעבדה מתאימה גם לאבחון של בעיות הליכה ותנועה לעוסקים בפעילות גופנית מאומצת כמו חיילים וספורטאים, ומשרתת מטופלים ותיקים וחדשים שמופנים אלינו מבתי חולים אחרים או מרופאי הקהילה.